שלי. אני שרופה עליך, רום. אני שרופה עליך. רום, תראה רום. נשמה שלי אתה, אני אוהבת אותך, רום. רום, עוד מעט אתה פה, עוד מעט. תדבר, רום, תגיד משהו. תירגעי, אני בסדר, הכל בסדר. כפרה עליך, רום. כפרה עליך, רום. אתה עוד מעט פה, אתה פה. אתה חתיך עולם, רום, אתה הורס, אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך, רומיק. בוא. רומיק, תקשיב, אני שרופה עליך. אני מתה לראות אותך כבר. שנייה, תשמעו את הבחור, מה הוא אומר. טוב. איך רום, איך רום, כיפל רום. כפו. כולו רום. כולו רום, אתה מה תשמור עליו. שנייה, תשמעי את הבחור, רגע, מה הוא אומר? ירדו על חדשות. כן, רוצים לפרסם את זה בחדשות. נפרסם. טייב. רום, תראי לי. נפרסם. רום, רום, כפרה עליך, נשמה שלי, אמא. רום, אני אוהב אותך. אמא. אוהב אותך. רום, גם אתה זיו פה מחכה אני אוהב אותך, לך. רום, אני אוהב אותך. רום, היא נשמה שלי. גם זיו איך פה, זיו איפה התגעגעתי זיו? אליך, רום, וכל רגע אני אומרת איפה? מתי גם רום זיו מתקשר איתנו. אליי. מתי רום מתקשר אליי. פספס את זה, זיו פספס את זה. תראה לי את רום, שופוניק רום. רום, שופוני רום. אני... הנה זיו. סיימתי? אמא, הכל בסדר, אל תראי. וואי, נשמה. כפרה עליך, עוד מעט אנחנו רואים אותך. אתה בבית, תכף נשמה. רגע. איך אתה חתיך, רומי. איך אתה יפה. אני אוהבת אותך, התגעגעתי אליך בנשמה. אתה גיבור אתה, גיבור. אין לי אוויר לנשום, רום. אני מחכה כמו אוויר לנשימה. בסדר, יאללה, די, אל תראה. הכל בסדר. גיבור שלנו אתה, גיבור. מה שיהיה איתי. אתה זוכר, אמרת לי לא מה שיהיה, בעזרת השם, אלוהים ישמור עליך, אלוהים איתך.